שלום חברים, היום אנחנו נראה איך אמור להיראות דוח של מאתר נזילות לבית משפט, לחברות הביטוח. קודם כל מן הסתם נתחיל עם הפרטים, כמובן שפה מחקנו את פרטי לקוח ואנחנו נראה מי אנחנו כמובן, אשף האינסטלציה, ניסיון וכו', השכלה, תעודות והקדמה, מול מה אנחנו עומדים, איך שנוכל לקבל תמונה של הדירה, כביכול של הנכס. פה לצורך הדוגמה זה דירה, אבל כל דבר לגופו כמובן. קודם כל התלונה, שנבין מה בעצם הבעיה, מה התלונה. ונעבור לבדיקה, בדיקת צילום תרמי כמובן, ומסבירים כל אחד מה אנחנו בעצם רואים ומה האינדיקציה שאנחנו מקבלים. נקוד תמונה ותמונה. כמובן שמצאים גם את הבעיות. מדלחות, שנבין איפה יותר נקודתי ולאמת את הדברים של המצלמה וכו'. בדיקת לחצים של המערכת מים הסגורה, מים חמים קרים, בדיקת לחצים של ניקוז, הצפות למיניהם. וכמובן סיכום, מסקנות, המלצות ותצא. כל הדרוש על מנת להפיק את המקור הבעיה, את פתרון הבעיה, גם אדם שלא בעל מקצוע. שמחתי לעזור, שיהיה